שלום, אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה אני רוצה להראות לכם איך אתם יכולים לעשות בעצמכם מסכת פנים לתקופת הקורונה. החומרים הדרושים: חולצת טריקו ישנה שאתם זורקים אותה. אפשר גם חולצה מבד אחר, אבל רצוי בד טריקו כי הוא בד שהוא גם יחסית עבה והוא גם יחסית נושם והוא גם אלסטי. חשוב מאוד שהוא יהיה אלסטי, שהוא קצת נמתח. שבלונה. את השבלונה הזאת אתם יכולים להוריד מהאתר שלי, בקישור שנמצא מתחת לסרטון, בתיאור המורחב של הסרטון, יש שם קישור להוריד את הקובץ הזה. הוא מודפס על דף A4, אוקיי? ולאחר שהורדנו את הדף הזה והדפסנו אותו, פשוט חתכנו מסביב את הצורה הזאת. אלה יהיו החורים לאוזניים, פה זה קצת מוגבע בשביל האף. עכשיו אנחנו ניקח את השבלונה הזאת ואנחנו נשים אותה על הבד ונסרטט אותה על הבד כדי שיהיה לנו איך לגזור. אז זאת החולצה שמצאנו, ופשוט נניח את השבלונה אפשר שם מנינט, אפשר עם עיפרון, אפשר עם טוש, מה שבא לנו, ונסמן. סרטטנו את הקווים של השבלונה שלנו על הבד. זה החלק של האף. ככל שהחלק הזה יהיה רחוק יותר, זאת אומרת יכול עוד לבלוט לכיוון הזה, אז הבליטה מעל האף תהיה גבוהה יותר. זה החלק של הסנטר. ואת השני עיגולים האלה, במידה ואנחנו רוצים מסכה קצת יותר קטנה או קצת יותר גדולה, אז פשוט את העיגולים האלה אפשר לקחת איזושהי כוס ולמדוד בערך 2 סנטימטר מהקצה ולעשות את העיגולים האלה בצורה כזאת שהיא תתאים למסכה בכל גודל אחר. מה שנשאר עכשיו זה לקחת מספריים ולהתחיל לגזור מסביב את כל המסכה ואת שני העיגולים האלה שפה. חתכנו את הבד, חתכנו פה את שני העיגולים, זה לשבלונה, ועכשיו נראה איך זה מתלבש לנו על הפנים. אז האף למעלה, שמים, אוזן אחת, אוזן שנייה, קוקו. גזרנו כמה מסכות וציירנו עליהם ציורים חמודים, אז אני רוצה לראות לכם מה יצא. אחד זה יצא. שני זה יצא. ושלישי והכי חמוד, זה יצא. סמיילי. בכל זאת, אלדד שמח. אני אלדד שמח מדוקטור פיקס תקן זאת בעצמך. בסרטון הזה הראיתי לכם איך אפשר לעשות מסכת פנים לתקופת הקורונה. היכנסו לאתר שלי, יש שם עוד הרבה חומרים חינמיים בשבילכם, סרטונים, מאמרים, תגובות, עשו בהם שימוש, שתפו אחרים, תקנו בעצמכם, ונתראה בסרטונים הבאים.